אבי סוורי כבר עם 9 נקודות. בהחלט השחקן הבולט כאן הערב. נטע סגל עכשיו מאתר את ווריק, ווריק כבר בדאבל פיגרס. סגל מחוץ לקשת וגם הוא קולע. סגל לשלוש, גם סגל פוגע. הפועל באר שבע. הורנסבי, וייס לשלוש, הגזים קצת, אבל נטע סגל מתגנב, נותן את זה להורנסבי. סגל עד הסוף, סגל עוד שתי נקודות. אז גם ההתקפה של הרצליה לא עובדת, אבל גם ההגנה שלה לא ממש טובה. סגל, דקות טובות של סגל לאייזנהארט, ואייזנהארט עושה גם הוא נקודות. הפועל באר שבע. יוצא אל אמיר בל, מבקש בל אופן, רוצה ללכת לסל, ובשנייה האחרונה נטע סגל. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.